אני צריכה להיכנס למוד רציני. אני שחר סיליס, חיפאית במקור, גדלתי בקריות, היום גרה בתל אביב. למדתי הנדסה כימית בטכניון, עסקתי בעולמות הסמי-קונדקטור, עבדתי באינטל מספר שנים. היום אני מנהלת את יוזמת Power in Diversity לקידום גיוון והכללה בהייטק הישראלי. Power in Diversity נוסדה לפני כ5 שנים על ידי אלן פלד מווינטג' קפיטל. אלן צירף אליו עוד מספר קרנות מובילות בהייטק הישראלי. חברו יחד במטרה לקדם גיוון והכללה באקוסיסטם ובסטארט-אפים בפרט. כדי להיות חברות מצליחות, המנעד האנושי וההון האנושי לא יכול להיות הומוגני. הוא חייב להכיל את הקשת הרחבה שקיימת היום באוכלוסייה. היוזמה עובדת היום עם 70 קרנות הון סיכון ו200 סטארט-אפים שמשתפים פעולה כדי לדאוג שכלל האוכלוסיות שנמצאות בתת ייצוג, בין אם זה חרדים, ערבים, אנשים עם מוגבלויות וכמובן נשים, יקבלו את ההשתלבות הראויה שלהן בתוך האקוסיסטם. עובדים היום גם עם חברות סטארט-אפים, גם עם קרנות כדי לקדם את הנושא ולגרום באמת לקרנות ולחברות להבין שחברה מצליחה היא חברה מגוונת, היא חברה יצירתית יותר, שמצליחה להביא מוצר טוב יותר וכמובן רווחית יותר. וזה משהו שהוא גם מגובה במחקרים ואנחנו רואים אותו טוב מאוד בשטח, ואם חברות רוצות להמשיך ולהיות בחזית הטכנולוגיה ולהמשיך להיות החברות המצליחות ביותר, הן חייבות לדאוג לגיוון ההון האנושי. כשאני התחלתי ללמוד בטכניון, היו לי תוכניות מאוד ברורות לאיך זה הולך להיראות. הייתי מורה פרטית ל40 תלמידים, הייתי בטוחה שאפשר לשלב עם זה תואר כפול, וגם תכננתי לסיים אותו ב3.5 שנים, כי היו לי הרבה מאוד תוכניות להמשך, וגיליתי שהטכניון לפעמים משבש לך את התוכניות, ובאמת אני צריכה לעשות איזשהו חישוב מסלול מחדש. אמרתי להתראות לכמה מהתלמידים שלי, ובאמת התמקדתי קודם כל בלהבין איך ללמוד ואיך באמת לענות על הציפיות האלו שהמוסד דורש, והוא דורש לא מעט. אז לסטודנטיות צעירות, או בכלל לנשים שמתלבטות כרגע לאיזה כיוון ללכת, זה באמת סיטואציה מאוד מאוד מורכבת, שאת בטוחה שאת עכשיו קובעת לעצמך את ככה 40-50 שנה הבאות. אז אני כאן כדי להגיד שדברים השתנו בדרך, הרבה דברים השתנו, וזה בסדר לגשש.